אני חושבת שלמדע ומדענים יש תפקיד מאוד חשוב בחברה. קודם כל, כי הם מנסים למצוא את האמת. המדע והטכנולוגיה הם בפירוש מנוע לצמיחה כלכלית, ליצירת מקומות עבודה. אני חושבת שמדען בסופו של דבר הולך אחרי נטיות ליבו של מה הוא חושב שהכי מעניין לחקור באותו רגע. אני חושבת שכל מדען שבא מתרבות שונה, למשל, יתרום משהו קצת שונה. אנחנו רואים, למשל, שהמדע היפני בא לפעמים מזוויות קצת שונות מאשר המדע האירופאי או מהמדע האמריקאי, והמדע הישראלי אני גם רואה בו משהו ייחודי שהוא מביא לעולם המדעי. האם אישה מול גבר בתוך תרבות מסוימת תביא משהו אחר? אני לא יודעת. התכונות שהן מאוד חשובות לכל חוקר, לא להיבהל מכישלונות, יצירתיות, לחשוב מחוץ לקופסה, אף פעם לא להיות יותר מדי מושפע ממה אחרים חושבים, אלא תמיד לבחון כמה שיותר באובייקטיביות את מה שאנחנו רואים, וכמובן אהבה למה שעושים, בלי זה אין טעם אפילו להתחיל.